חברים יקרים, כאן שלמה, מהחיות של שלמה. שימו לב, אתמול נקראתי, הזיקו אותי ללחידה של נחש כזה גדול. זה הגודל שבעלת הבית אמרה שהיא ראתה. והיא הייתה בלחץ שאני חייב להוציא אותו מהבית שלה, ואני לא הולך משם עד שלא מוציא את הנחש. אז, לאחר חיפושים, מצאנו את הנחש הענק שהיה אצלה בבית. שימו לב, שימו לב. הנה הוא! אוקיי, זה לא... סתם, אני לא באמת שוחק על אנשים. צריך להבין שבדרך כלל כשאנשים רואים נחש בבית והם נבהלים ונכנסים להיסטריה, אז הוא תמיד יהיה כזה גדול. אבל הרבה פעמים מדובר בנחשים ממש ממש קטנים. היה לי עוד מקרה כזה שמישהו הזיק אותי ב-6 בבוקר לנחש ענק בחדר שינה שלו, וזה גם היה משהו בסדר גודל כזה. אז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן את הזעמן הזיתני. בואו נעשה קצת זום שנראה את הדבר הנפלא והיפה הזה. אוקיי, זה נקרא זעמן זיתני. כשמו כן, הוא גם זועם, אוקיי, הוא נושך, אבל הוא לא ארסי. ויש לו צבע של זית. עכשיו, כמו שאתם רואים, הוא קטן מאוד, כי הנחש הזה, אפשר להגיד שהוא בקע בערך לפני חודש. לפני חודש, ככה, סוף אוגוסט, היה תקופת הבקיעות שלהם. אז הוא בערך בן חודש, אולי חודשיים, גג חודשיים. הנחשים האלה הם פעילים ביום, לכן יש להם עיניים גדולות שעוזרו, יש להם בעצם ראייה ממש ממש מצוינת, הוא רואה כל דבר שזז לידו. יש לו הסוואה מעולה, שהוא יכול ממש להסתוות בין השיחים, בין הענפים וכל מיני כאלה, והוא אוכל בעיקר לטאות וזוחלים שונים. נחש דק וזריז, הזעמן הזיתני. אז אם אתם נתקלים בחבר הזה, תדעו לכם שהוא לא ארסי. רוב הסיכוי שאתם תחשבו שאולי דמיינתם נחש, שהוא ייעלם לכם בערך כמו שהוא בא, הוא זריז מאוד, אז אנחנו עכשיו נשחרר אותו. שימו לב כמה הנחה של זה זריז. שים אותו פה למטה. ואתה משוחרר! משוחרר! ביי ביי, ביי ביי, ביי ביי. לא אליי, לטבע. איתה, נחש מאוד מאוד מאוד. אז חברים יקרים, כאן שלמה, אחרי שלמה, אנחנו נתראה בסרטון הבא.